פעם סיפר לי שהוא כועס על אחותו. הוא אומר, היא מעצבנת, הכל בא לה בקלות. מה שהיא לא עושה, היא מצליחה, היא לא מחפשת את ההזדמנויות נופלות עליה. אני צריך לקרוא את התחת, לעבוד קשה כל הזמן בשביל לעשות מה שאני עושה. בחיים לא היה נראה שקשה לו. בחיים לא. הוא היה יושב בחזרות, בזמן שאמיר היה עושה חזרה עם האח סופרן, היה עושה מתיחות, ידיים הרגליים. אם היינו עושים כיבוד באמצע החזרה, ואמיר היה קורא לו בשביל בינתיים לעשות חזרות עם הזמרים, אז הוא היה לוקח ביד אחת קרקר עם גינה, וביד השנייה מנגן. די, אי אפשר. אי אפשר היה שלא לאהוב אותו, הוא היה פשוט בן אדם כל כך יפה. ואנחנו מתגעגעים אליו, חושבים עליו. ונקדיש לו כמה שירים להשתתף. כשאנחנו צריכים לבחור את השירים, הסבחירה הייתה מאוד מאוד די מובנית מעליה. חמש שנים חייבי והייתה מכירה, הוא היה חלק מהמכירה במיוחד בשנה האחרונה. אפילו את הקונצרט האחרון, קונצרט הילדים, הוא נקבע תאריך שלו, היה מתאים. בקונצרט האחרון, במקום מסדר, היה לנו כלי מיתר, אז ביקשתי מחיים להצטרף, הוא הצטרף כזמר. השיר של השיר הראשון, של לבדובסקי, הוא גם ליווה את המקהלה במהלך השנה, וגם שר כבס אנוש, כחציר ימיו, כציץ השדה כן יציץ, כרוח אב רבו ואיננו, ולא יכירנו עוד מקומו. וחסד אדוני מעולם, ועד עולם על יראיו, וצדקתו לבני בנים. ולבדובסקי מחליט לסיים את השיר, את הקטע עוד פעם במילים, אנוש כחציר ימיו, כציץ השדה כן יציץ, כרוח עברה בו ואיננו, ולא יכירנו עוד מקומו. Thank you.
Oh,
אתמול לא ידענו, בכלל הטלפון האחרון מיכל היה שבועיים לפני שהוא ירק, הוא ביקש כבר לשמור על המקום, וכנס מגילות עם המקלה שלו, החדשה. עד שהספקתי לאכול את הבקשה שלו, הגיעה ידיעה על מותו הנוראי. ובחרתי למקלה בלי לדעת את שירים עד כאן שלא ניצחתי לזה 800 שנה. ומשום מה החלטנו השנה לשיר את זה. שירים עד כאן ניתנה לנו ארכה, עד שהזמן שלנו יעצור. היו גשמים ואור, מה עוד אפשר לרצות, מה עוד אפשר לרצות. יפים ממני וממך, יפים ממני וממך, האדמה לקחה. נתנו יותר מילים, לך אנחנו מימן, העיבוד של ילדנו. סליחה, סליחה.